המקצוע הראשי שלי היום. אני מלמד בשני בתי ספר, בית ספר לחינוך מיוחד, בית ספר התומר. אני מלמד מתמטיקה ואנגלית. בעיקרון אני מכין את התלמידים שמסוגלים להגיע לבחינות בגרות, שמתאימות לחינוך מיוחד. אני מתנדב כבר 11 שנה שם, העברתי בהתחלה חוג לפיזיקה, מה שנקרא Popular Science, לימדתי נוזלים וגזים, דברים כאלה שנראים לעין ואתה יכול להדגים ולהמחיש. ואני מלמד עוד בית ספר יסודי, בית ספר הדר, בין תחומי הדר, שם אני לומד מתמטיקה ואנגלית וכל מה שמבקשים ממני. אני מוביל להאקתון בידיד לחינוך. זאת אומרת, אנחנו כל שנה מזה 5 שנים בוחרים עיר, בדרך כלל שלא יודעת או לא ידעה מה זה האקתון. אני בוגר מתמטיקה פיזיקה, עבדתי כל החיים שלי בהייטק, בעצם מאז שאני זוכר את עצמי, והתחלתי באלופ, הייתי מתכנן מערכות אלקטרו-אופטיות, כל מכשיר ראיית לילה, מכשיר הדמעה טרמית וכל מיני זה, הרקע עבדתי זה 6 שנים, ואחר כך גויסתי לצה"ל למפעת. שוב, כאן נשאל את השאלה מה זה מפעת, אז אני מסביר. יש 8200, כולם יודעים, 8200 עוסק בפיתוחים של אמן, מפעת עוסק בפיתוחים לכל צה"ל, כולל חיל האוויר, חיל הים וכולל אמן. גם לאמן אנחנו עשינו בזמנו פיתוחים. הייתי 10 שנים ביחידה הזאת, הגעתי עד לממלא מקום רמ"ח אופטרוניקה, שאחראי על כל הפיתוחים של אלקטרו-אופטיקה בצה"ל, ומשם חזרתי לאלופ. חזרתי לאלופ, והייתי, בתפקיד האחרון שלי הייתי מנכ"ל אלופ ישראל הראשון. פרשתי, הייתי בסינגפור 2 ניהלתי חברה בסינגפור, בניהול משותף, אבל בעצם אני הייתי המנכ"ל, והייתי מנכ"ל השעות אשקלון גם, הייתי מנכ"ל של 3DV ועוד כמה מיזמים, והיום אני מתנדב בידיד לחינוך, ואני כאן לרשותכם. הצורך הוא פשוט. יש שנים שהתקפנו במה שנקרא רקטות ופצצות מרגמה, פצמרים, פצצות מרגמה, ולא היה לנו פתרון לזה. והתהליך הפיתוח במפעת הוא כזה שבעצם יש בעיה, מחפשים לה פתרון, או שלפעמים יש פתרון טכנולוגי שאומרים בואו נדביק אותו ישר לצורך. אז ניסו כל מיני פתרונות, 2 מצלמות, למצוא את המקום מאיפה המרגמה יוצאת, הצלבה, חיתוך, אם את יודעת מה בטח מי שברקע שלו... יכול לתת קצת מדעים, קצת מתמטיקה. כן, עושה חיתוך, ואז מוצאים בנקודת טריאנגולציה, מוצאים את הנקודה הספציפית מאיפה זה היה. ועשינו מערכות מאולתרות, מאוד מאולתרות, כי לא ידענו אם הדברים האלה עובדים. אז קודם כל מצאנו מאיפה הפצצה, אבל אוקיי, אז מצאנו מאיפה הפצצה, אבל לא כל הפצצות מגיעות מאותו מקום, ובעצם צריך להשמיד את הפצצה. ואז הגיעו לרעיון של מפגש של יירוט של הטיל. עכשיו, יירוט זה מילה חשובה, שאני בטוח שהרבה אנשים לא יודעים מה המשמעות של יירוט. וזה חשוב להדגיש, כי היו הרבה מתנגדים לכיפת ברזל. היו כאלה פיזיקאים, בכירים, שאמרו, זה לא עובד, הפיזיקה לא עובדת. ואז באה המילה יירוט. עכשיו, יירוט במילון זה הסתה של כלי אווירי ממסלולו. זה המילה של יירוט, ותשימי לב, לא אומרים פגיעה בכיפות ברזל, לא, הטיל יורט. זאת אומרת, הוא סט ממסלולו, הוא יכול להיות מוסט ממסלולו בכמה דרכים. הוא יכול, בעיקר הדרך הראשונה, זה שהטיל המיירט מתפוצץ באזור של הטיל. ואז זה פותר את הבעיה של הפיזיקה. כי אנשים אמרו, לא יכול להיות מצב כזה שאני שולח טיל ואני פוגע בו, מה שאנחנו קוראים head-on collision, זאת אומרת, התנגדות ראש בראש. לא חייב. הגיעו למסקנה, הגיעו המפתחים למסקנה, שלא חייב. מספיק שאתה מתקרב מספיק קרוב לטיל,
וזה תלוי באיזה טיל, תלוי מה התחמושת, מה זה, מספיק קרוב לטיל כדי להסיט אותו ממסלולו, לפוצץ אותו, להסיט אותו, ולכן יש הרבה, אומרים תצא 10 דקות אחרי זה, כי יש רסיסים, הרסיסים שאנחנו מדברים עליהם זה מצחיק, אומרים רסיסים, כל אחד חושב שזה רסיסי טל או משהו, אז זה גושי ברזל כאלה לפעמים, שנופלים על גג רעפים, זה צונח לתוך הבית, אז גם, ולכן יש את הדרישה הזאת לעמוד. אז מכאן בא הצורך. זה לא סתם השם כיפת ברזל, זה בעצם אתה במקום שנשלח עליו טיל, אתה פותח מטריה כאילו, ויש לך כיפה רק באזור שנשלח הטיל. קודם כל, הפתרון של כיפת ברזל לכטב"מים, כלי טיס בלתי מיואשים, הוא לא מספיק טוב. הם לא במהירות המתאימה, הם יותר איטיים, הם מתמרנים יותר מדי מהר, כי טילים מתמרנים, כיפת ברזל יודעת להתמודד עם זה. יש טילים מתמרנים שמטפלים בכיפת ברזל, בעזרת כיפת ברזל. אבל כטב"מים אין, זה מהירות איטית, הוא מתמרן, הוא יכול לשנות זווית ב-90 מעלות, ואין מצב שטיל ידע לרדוף אחריו, וגם לפגוע אחר כך. יעשה 2 תנועות וזה אבוד. זה כשל אחד של כיפת ברזל, או כשל או חיסרון של היום, שזה כי אנחנו מפעילים לפעמים את כל הארץ, ששלחו כטב"מים, הפעילו חצי מדינה. והטילים, טילי השיוט שבאים מתימן ומעיראק. שהטילים האלה ברובם, הם יודעים גם לתמרן. אז זה הקטע של החיסרון של כיפת ברזל בעניינים האלה, והיתרון שלה שאחוזי הפגיעה שלה הם פנומנליים. זאת אומרת, הרבה מעבר למה שציפו האופטימיים הגדולים ביותר. כי היו מתנגדים, היו פיזיקאים בכירים שאמרו, זה לא עובד פיזיקלית, כי דיברו, הולכים לפגוע טיל בטיל, זה בעצם היה הרעיון. טיל שיפגע בטיל וישמיד אותו. אז ההתנגדות הייתה קשה. מדעית, אפילו מדעית. מדעית. אמרו שזה לא פיזיבל. מה שאנחנו אומרים, אין משפט התכנות. לא ייתכן. אין משפט התכנות, כי בדרך כלל עושים בדיקת התכנות, כמו שאמרתי לכם במצלמות, ואתה קודם בודק איפה אתה נמצא על המגרש המדעי. אין פה מי, אין בכלל בעניינים האלה, אין one man army, צריך לזכור את זה, זה קבוצות של 10 מהנדסים, זה מולטי דיסציפלינרי, תקחי את כיפת ברזל למשל, פיתחו אותה ברפאל, את המקם אלטה, עד היום אלטה עושה, את מערכת השליטה ובקרה עושה חברה בשם אמפרסט, בכלל. זאת אומרת, אין פה, תמיד שואלים, מי המציא, מי עשה? אין חיה כזאת. אין דברים כאלה. זאת אומרת, יש אולי רעיון שמישהו זרק ואחר כך ממשיכים אותו. עכשיו, יש מי שדחף, כן? אז דני גולד, ראש מפת, בזמנו היה ראש מפת, הוא דחף את הפרויקט, הוא האמין בו, אחד מהמאמינים הגדולים, ולכן הוא נקשר, איך אומרים, שיתחו אותו עם המערכת, והוא באמת תרם תרומה גדולה, כי הוא דחף למערכת הזאת, ויש גם את השר פרץ שגם כן בא מהאזור והבין מה המשמעות של הדבר הזה בצורך רק. הוא לא הבין פיזיקה ולא כלום, אבל הוא דחף כי הוא הבין שזה דבר חשוב. אז צריך מישהו שדוחף וגם דוחף לממן, וצריך מישהו שמאמין בטכנולוגיה, ואז השמיים הם הגבול. אני מניסיון אישי יכול להגיד שכל מה שלמדתי בחיים שלי הגיע איזו שעה שניצלתי אותו. על אמת, לא, איך אומרים, מה שפתיים, אני לא אומר, אני למדתי תכנות. תכנות, אני תרמח, כן? אני בוגר 71 של ירושלים, כן? מה היה בתכנות? תכנתנו על קידוד דפים של פורטרן ודברים שמישהו, אתה אומר לאנשים, הם לא יודעים מה זה, כן? ולמדתי תכנות. וכשהייתי מנכ"ל, אחר כך מנכ"ל, או שעשיתי סקרי תכנון והכל,
חשבו שאני מתכנת. ואני ידעתי רק את הבסיס של תכנות, את העקרונות. למשל, הייתה דוגמה שפעם אחת איזה פרויקט, ביקשו מיליונים. אני קורא להם מתכנת אליי לחדר, לא רציתי לעשות לו בושות. אני קורא להם מתכנת ולזה, זה, אתה רוצה שאני אעשה או אתה תעשה את זה? הוא מסתכל אליי, אני אומר לזה 5 שורות להזיז צלב, מה אתם מבקשים מיליונים? זה לכתוב 5 שורות בתוכנה. עכשיו בטח מישהו שעושה AI צוחק, הוא אומר, אני בכלל לא כותב תוכנה, אני שואל את ה-AI, את ה-OpenAI, אני שואל אותו מה לעשות, והוא כותב לך את האלגוריתם. אז אני אומר, אין דבר כזה שמשהו הולך, שמאבד. יש את הפתגם הזה, את בטח יותר טוב ממני, אני רק יודע את ה... בורסות שאינו... בדיוק, את רואה? זה הציטוט שצריכה להכניס שם. זה לא הולך לאיבוד. המחירים של הטיל, אני בדרך כלל עושה הצגה מול התלמידים. אני מבקש שינחשו. ותלמידים מנחשים ומתפרעים וזה, ואני אומר, חבר'ה, תרגעו, כל התשובות נכונות. ולמה כל התשובות נכונות? כי הטילים הראשונים עלו מאות אלפי דולרים ואולי גם הגיעו למיליון. הטילים הראשונים, שאתה בונה בייצור של 5 טילים, 10 טילים, 20 טילים, הייצור עולה נכון. כשאתה מתחיל לייצר באלפים, אז המחיר לא ירד. עכשיו, כשאתה מייצר עכשיו גם לייצוא, אתה מייצא גם טילים לייצוא, צה"ל משתלב למערכות ייצוא, מזמינים שם 1,000 טילים או 10,000 טילים, אתה מזמין גם כן 10,000, אתה מקבל, הם משלמים את הרוב, צה"ל משלם פחות. לכן יש טווח של מחירים גדול מאוד. מעבר לזה, יש טילים מדורות שונים. כן? יש דור א', זה הטילים הטמבלים, אני קורא לזה, ויש טילים מתמרנים. עכשיו, ההבדלים הם עצומים במחירים, יכולים להיות פי 2. וצה"ל מחליט בעצם, יש כל כך הרבה ניסיון, מתי לשלוח טיל כזה, או מתי להשתמש בטילים כאלה. אז הטילים בעיקרון, הפשוטים, עולים סביבות 30-40 אלף דולר. עכשיו, גם 30-40 אלף דולר זה להעיף מכונית לשמיים. כן? ותעשו חשבון כמה מעיפים. עכשיו, בדרך כלל שולחים טיל אחד. בזמן כוננות או דברים כאלה שולחים גם יותר. עכשיו, טווחי הכיסוי של המערכת, שאנחנו קוראים כיפת ברזל, שאנחנו קוראים כיפה, למה זה כיפה? כי זה כיפה, זה מגן על אזור ספציפי, זה לא מגן על כל המדינה. מערכת יודעת להגן על אזור מסוים. עכשיו, בימים רגילים, אז יש מערכת איפה שהאיום הכי גדול, שמים מערכת, בימים של כוננויות ספציפיות, מתגברים את האזור. זאת אומרת, שמים 3-4 מערכות שיודעות לעבוד בחפיפה. ואז לפעמים גם יורים 2 טילים. כדי להיות, אנחנו אומרים, בוודאות שלא יקרה, אבל בדרך כלל זה טיל אחד. או שיורים מטח. עכשיו, דבר נוסף שהמערכת הזאת, המערכת יודעת להתמודד עם מספר גדול מאוד של טילים. אני לא אגיד את המספר, אני לא יודע אותו היום. פעם ידעתי מה שהיה, היום אני לא יודע אותו, וגם אם הייתי יודע, לא הייתי אומר אותו. אז היא יודעת להתמודד עם מספר גדול של טילים, וזה אחד הדברים החשובים, שיורים עליך, הם יורים בכמויות, לפעמים הם יורים בכמויות שאתה 30-40 טילים, מטח של 30-40 טילים, וצה"ל מתמודד איתם. וכמו שאמרתי, האחוזים הם פנומנליים. הבעיה של הבלונים, היה בלונים, הם שרפו שטחים שלמים, זה זורקים בלון בכמה, בחצי שקל או ב10 אגורות, מנפחים אותו, שמים לו מטען, ממלאים אותו בהליום, כן, גז שהוא יעוף, שמים לו, קושרים לו מטען, הוא נופל בשדה, שורף את כל השדה, זה הכל, הוא נופל על מכונית, מפוצץ את המכונית. ואין, אתה לא תשלח מערכת של $50,000 לבלון, זה לא הגיוני, זה גם לא במהירות שמתאימה לכיפת ברזל. כי כיפת ברזל, גם שעוברים ציפורים וזה, לא מפריעים לה. זאת אומרת, ולכן גם הכטב"מים הם הפרעה. הם כאילו לא מפריעים לה, אבל הם הפרעה, הם כשל. אני חושב שההישג האישי שלי, אני חושב שזה מערכת בקרת אש לטנקים.
מרכבה סימן 4. זה מערכת, אין מערכות כאלה בעולם. להעיז להגיד רעיונות, להעיז להגיד שטויות, אז מה? תגיד 100 פעמים שטות, פעם אחת תצליח, הצלחת. להעיז ולא לחשוב שאתה לומד משהו שאתה לא צריך. אני שוב אומר, זו נקודה מאוד חשובה. אני אומר, אין דבר כזה שלא תפגוש את זה פעם בחיים שלך, וזה יהיה קריטי. למדת את זה פעם, אתה תיזכר, ואז ייפול לך הסימון.